רעיון עם נחמי סגל, הרעיון מתקיים בבית של נחמי ושולמית בשמיר, תאריך 14 לאוקטובר 2024. עכשיו נחמי, ספר קצת על בית אבא ואמא, על ההורים. אוקיי. הוריי הם אמא מבולגריה, אבא מרומניה. איך קוראים להם? אמא טובה. שמקור אזיס, ספרדיה, ספרדיה תאורה אולי, אבא... יכול להיות שהיא מהנושא ספרד אפילו? כן. מה אתה אומר? אבא דוב סגל, בית יהודי שורשי ברומניה, חבר השומר הצעיר ברומניה, אפילו נזרק מבית הספר כתוצאה מאותו יהודי בשומר הצעיר. עלו בספינות מעפילים. מתי הם הכירו? בארץ? הם הכירו בארץ. זאת אומרת, עלו כל אחד בנפרד. כל אחד הגיע בנפרד, הכירו בארץ. אמא הייתה בבית הפועלות, בפתח תקווה או במשהו מהסוג הזה. אבא היה בגרעין, הגיע נתפס על ידי האנגלים בספינת המעפילים. דוריאן 2. הם הגיעו לקפריסין? לא, היה בהם באקליט ושוחרר. לאחר מכן היה בקבוצת יסור, שזה חצי מקיבוץ שמיר, יסור חצי שמיר. השמיר היו יותר מבוגרים, יסור טיפה יותר צעירים, ולמעשה הצטרפו לקיבוץ שמיר. לאמא ואבא נולדו חמישה ילדים. יואב הראשון, אני נחמי השני, חד ואחותי השלישית ב-1953, וב-56 נולד לנו אח שמו גבי, לצערי נספה בבית התינוקות בערך בגיל שנה, בתאונה. לאחר מכן נולד נועם רגע, גבי לא היה בן הראשון? מי? גבי לא היה הראשון? לא. יואב היה הראשון. יואב הראשון. יואב היום במעברות. יואב היום הוא במעברות. גבי נולד ב-1956 ונספה אחרי שנה בערך בבית התינוקות. ב-1960 נולד בן הצעיר נועם, שאני מניח שזה היה השלמה ופיצוי על אובדן בן. ההורים לא דיברו על זה הרבה, על האובדן. התחיקו, כמו שבהרבה דברים בקיבוץ מדחיקים, גם את הנושא הזה הודחק, ולבעשה לפני, שהייתה בגיל מאוד מבוגר, דיברנו על זה קצת יותר, עם אמא. וזה כאב לה, מאוד מאוד. אוקיי, אנחנו גדלנו בחינוך משותף, אני דרך אגב נולדתי ב-25 באוקטובר 1950, זאת אומרת, היום אני כמעט בן 74 בעוד 10 ימים. נכון להיום, כל החינוך שלנו זה היה בחינוך משותף, למעשה מגורים ללא ההורים וללא בבית ילדים. חלקם היו מאוד מאוד ראויים, אבל הם היו בתי בטון בהשוואה ל... צריפים שבהם גרו ההורים או כל הדברים האלה. 1958, קיבוץ שמיר עובר פה הפגזה גדולה על ידי מהסורים, כ-200 פגזים נופלים פה. זה קרה גם דרך אגב באזור חולת הגדות בתקופה הזאת. נכון. למעשה, הפגזה מאוד גדולה, כ-200 פגזים נופלים בשטח הקיבוץ.
כאשר למעשה מעט מאוד נקלוט היה וחלק גדול מהמקלטים היו סגורים. ואחד הדברים שאני זוכר שהורדנו את ה... ירדנו דרך הפתח חירום למקלט בסולמות, ואבא שלי רץ ופרץ את הדלת, את הדלת פח של המקלט. המקלט הזה לא קיים היום, אבל הוא פרץ אותה, והצלח ככה הצליחו לרדת. למעשה הקיבוץ עבר את זה ללא, עם הרבה נזק, ללא שום נפגעים, לא ילדים, לא מבוגרים, ללא סריטה. לאף אחד. מעניין מה היה ב-58 שפתאום זה קרה? זה 56 מבצע סיני, מה היה ב-58? אני מניח שזה כתוצאה מ... איך אומרים, סכסוכי גבול, רואים, עניינים, סיפורים. וכך למעשה. זה היה הפגזה רצינית מאוד. אבא שלי, אמא הייתה תופרת, אבא היה מכונאי חקלאי שלמעשה אם בזמנו אחד הבעיות שהיו פה באזורים היה ביצות ו... ההורים שלך בעצם היו מהמייסדים, נכון? מה? הם היו מהמייסדים. הם למעשה בעלייה על הקרקע, הם היו קבוצת... קבוצה ראשונה. קבוצה שעלו פה בשביר, במקום הזה, על הקרקע בקבוצה הראשונה. מתי הם התחתנו דרך אגב? אתה זוכר שנה? אני חושב שב-44 או 43, אני לא יודע אם זה היה חתונה, אולי זה היה אפילו ברמת יוחנן, במחנה הקודם שקיבוץ שמיר היה, בו יוב נולד ב-44, במרץ 44. נכון, הם היו ברמת יוחנן. כן. ואני יודע מי רעיונות אחרים, של עוזי צור, נכון. עכשיו אתה, שאתה מדבר על בית ספר ילדות, זה במוסד? בית ספר הילדות שלנו היה בשמיר. בשמיר. שמיר זה היסודי. התיכון שלנו היה באמיר, מוסד חינוכי עינות ירדן. זה גם כן היה לינה משותפת, כאשר בקבוצת הגיל שלי היינו רק מאמיר ושמיר. וקיבוץ נוסף שהיה באותו זמן בבית ספר הזה היה מלעבורת הבשן. שהצטרפו. אבל הם לא היו, בגיל שלנו לא הייתה קבוצה מקבילה מלעבורת הבשן. אני אזכיר את זה ותזכור את זה גם בהמשך. אנחנו עם אותה ועם החברים האלה מאמיר ושמיר למעשה היינו כל הבית ספר יסודי, כאשר אחד הדברים שמאוד אהבתי לראות זה כאשר אני, אתה עומד באמיר ליד הגשר והכניסה לאביר ואתה מסתכל על תל הזזיאת וכל התקריות שהיו על תל הזזיאת, תל פחר וכל הדברים האלה והפצצות של המטוסים ואני מאוד רציתי להיות טייס. אני מאוד רציתי להיות טייס. אפילו הבטחתי שאני אהיה טייס. לא קיימתי. הגעת למבחנים או שהיה לך סעיפים? הגעתי למבחנים, אבל המבחנים היו אחרי מלחמת יום כיפור, אחרי מלחמת ששת הימים, ואנחנו, איך אומרים, השתוללנו. אנחנו אחרי מלחמת ששת הימים השתוללנו מאוד, כאשר הקיבוץ שמיר למעשה היה ממש על הגבול פה. קיבוץ הכי מזרחי שהיה עד מלחמת ששת הימים בכלל בארץ. ממש, אם אנחנו מסתכלים על העמדה הקדמית של הפילבוקס פה שלמעלה, כן, על המערכת. 100 מטר מעלינו פה, זה היה העמדה הקיצונית של הקיבוץ. זהו. עכשיו אתה מגיע... ושיחקנו בהמון בלגן, ואחד החבר'ה ששיחק פיצץ משהו ולידה ביד, ואני הייתי לידו, ו... וזה עשה לי רעש גדול, ונפגעתי בשמיעה במידה מסוים, וזה היה סעיף שממנו לא יצאתי עד היום. שהוריד אותך. ממנו לא יצאתי עד היום, אבל אני מניח שגם לא הייתי מצליח לעמוד בקורס טייס. אפשר לדעת. ואז התגייסתי בשמיני, ברביעי בנובמבר,
1968, יחד עם עוד רבים מחברים שלנו מאותה קבוצה, שהתגייסו ממש באותו היום בתאריך הזה, גם מימיר וגם משמיר. וזה הגיוס שרובו, רובנו הגענו שריון. לשריון. עם כל מיני מבדקים באמצע וכל זה, בסוף שריון. התחלנו את הטירונות בתחילת דצמבר 68, סיימנו אותה בשישה שבועות או משהו כזה, טירונות. איפה הטירונות? בג'וליאס? בטירונות הייתה בחסה. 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 והמקצועות לאחר מכן היו בג'וליאס, כאשר אני הייתי במגמת תותחנות, טען קשר תותחנים, תותחנות, וחברי הטוב אבי אדרי מימיר היה בנטר. למעשה היינו רבים רבים מתוך התנועה הקיבוצית. נטר זה ראשי תיבות של נהיגה, נהג, טען ו... לא, נטר זה נהיגה טנקים. נהיגה טנקים? מה הרייש בתוך נטר? מה הרייש המוסה? אולי רקם. רקם, רקם, יכול להיות. רקם. זאת אומרת, שאומרים, נטר מתכוונים רק לנהגות בעצם. לנהיגת... וזה מה שעשה אבי זה. כן. וזה מה שעשה אבי אדרי, חברי הטוב עד היום. הוא אחיו של ישראל אדרי? אחיו של ישראל אדרי מימיר. כן. זיכרונו לברכה. נכון. אבי, עכשיו, למעשה הקמנו שלושה פלוגות של טנקים מגח שירדו לעשות סמאפ בסיני. אחד בגדוד 79, אחד בגדוד 46 של השריון, חטיבה 401, ואנחנו היינו חבר'ה שהלכו להקים את גדוד הסיור של אוגדה 252, גדוד 189, שלמעשה זה לא היה הגדוד שהיה קיים לפני זה, ואנחנו היינו... רגע, זה כבר ב-69? מה? זה כבר בתקופת ההתשה? זה בתקופת ה... זה למעשה מתקיים בתחילת... באפריל 69 התחלנו את ה... והגדוד סיור זה היה... לא היה גדוד... הגדוד סיור למעשה היה למעשה הפלוגה שלנו, הפלוגה שאני הייתי קיים בה. ירדת מטנקים לפלוגת סיור? פלוגה א' של גדוד הסיור של אמנון רשף, שלמעשה הוקמה ב... מערבית לרפידים על הציר. אז רגע, לאט לאט, אתה יורד מהטנקים לפלוגת סיור? או שאתם טנקים? זה לא, זה גדוד סיור, זה טנקים. זה טנקים לכל דבר. טנקים לגמרי. אבל סיור. אבל אנחנו עסקנו בעיקר בלהקים מחנה ולבנות אוהלים ולעשות כל... איפה מתבטא הנושא של הסיור שמה? של ה... היה למעשה, זה היה מסגרת חדשה שצהל רצה להקים, בין היתר כדי להקים... להקים מערכות משולבות של טנקים וסיור. כן, מה שהיא עשתה בעצם ב-72. מה שלמעשה היה אחרי זה. כל גדודי הסיור שאני הייתי בו, באחד מהם. כולל הגדוד שאחרי זה באוגדה של אריק שרון. כן. הייתה גם כן, היה גדוד הסיור עם איצי כאן, אם יצא לך אולי במקרה. כן, כן, בטח, ראיינו אותו, ראיינתי אותו. ולכן, ואנחנו הגדוד הזה, למעשה הקמנו את גדוד הסיור. אני הייתי משמיר, היו עוד הרבה חבר'ה. עכשיו תגיד לי שאלה, שאלה אישית, סעיפי אוזניים, ראשים, לא הפריע לך כתותחן? לא הפריע לי, כי זה... זה נבלע כאילו הסתגלת לזה. הבעיה, האיכות השמיעה שלי לא טובה כבר מלפני זה. אז... אוקיי. הבנתי. אוקיי, מתקדמים. אנחנו כרגע נמצאים לאחר הגיוס, לאחר מקצועות,
לאחר הקמת פלוגות צמ"פ, צוות מחלקה פלוגה לאימונים, שאנחנו והפלוגה שלנו שהייתה לגדוד הסיור למעשה, עסקה בעיקר בהקמת אוהלים וכל מיני, והקמת מחנה, מעט מאוד באימוני טנקים. מי היה המ"פ שלכם? אני חושב שהיה בהתחלה דוב ישראל, דוב ישראל אחרי זה הוא היה בקמת משהו, אבל... לא היה זה משפעים? לא, יואב. זה משפעים היה... היה של גדוד הסיור אחרי זה של... איך קראו לו? שכחתי, ברח לי השם. גם יואב או משהו? יואב? אבל הוא, הוא היה ב... ב... איך אומרים? ב... במלחמת יום כיפור, הוא הוביל את הגדוד הסיור. חטיבה 14, כן. נכון. אוקיי. לאחר... מה שקרה למעשה... היה לנו מעט מאוד אימוני טנקים. הגיע הזמן אחרי, ביולי 69, מצליחים לרדת לקו. אנחנו באזור 10 ליולי, אני חושב 10 ליולי או משהו כזה, יורדים על הזחלים דרך טסה לבלוזה, טסה רומני בלוזה, נסענו לגזרה הצפונית, שם הצטרפנו למעשה לפלוגה מבצעית מגדוד 46, אחרי שהפלוגה הזאת חטפה את האירוע במזח, שבו נפגעו, שבו גם החבר'ה של צביקה שרמן נפגעו שם, צביקה שרמן יצא ב... החבר'ה שהיו במערב חוץ הזה במזח? לא. החבר'ה שלנו למעשה החליפו אנשים שהיו בפלוגה. הבנתי. ואנחנו ירדנו לבלוזה. למעשה בתחילת מלחמת ההתשה הכבדה, הכבדה, בהם התחילה מעורבות של מטוסים מצריים בין בלוזה ו... בבלוזה, בסיס הטילים ליד בלוזה, למעשה באותו יום כבר שהייתה ההתקפה הזאת של חיל האוויר המצרי, אנחנו יצאנו לשטח, מי שלא היה עם טנקים, ואחד החבר'ה שרק היינו 9 חודשים בצבא, או משהו כזה, אחד החבר'ה כבר נהרג לנו בה, אחד החבר'ה מהפלוגה נהרג כבר אז, מירסי של פצצה הוא... הכרת אותו? אני זוכר אותו מעט, אבל זה מחבר'ה מהפלוגה שלנו, פלוגת הטנקים של גדוד הסיור בבלוזה. קראו לו גיל. ואז אנחנו למעשה ירדנו, בסוף, ירדנו עם, הצטרפנו לחבר'ה, של חבר'ה מגדוד 46, וירדנו למעוזים הצפונית מקנטרה, כאשר המוצב הצפוני ביותר היה המוצב, שלושת המוצבים של טמפו, או מה שטמפו זה היה נכון. למעשה לגבינו הם היו טמפו תמיד. כאשר חלק מה... סוללה עוד לא, לא הייתה בנויה, ולמעשה היה גררו מיכלים של, מיכלים של רכבת. כאילו לעצור, כאילו כקיר מגן, כקיר מגן, חומת מגן. כן, נכון. ועל זה בנו את הסוללה, ולמעשה נבנה 4 מוצבים מדרום, שלושה, היו עוד 3 מוצבים מצפון, מדרום לטמפו, עד לקנטרה. ושם עשינו את הקו הראשון, כאשר למעשה בקו הזה הצוות שלי הצלחנו לעלות על מוקש. אז יש לי תמונה. אתה יכול לראות אותה? קיבלתי אותה. תראה, תראה. אני... את התמונה הזו.
זה אחרי שעליתם על המוקש. אחרי שעלינו על המוקש. איפה אתה שם? אני בעל הכנף המורמת בצד ימין של המצלמה בקדמת הטנק. הבנתי. יושב על הכנף, זה אסף לוין הוא האמצעי, והימני למעלה הוא אהוד גורדון. אתה השמאלי. אני השמאלי. אהוד גורדון, נזכיר אותו בהמשך. כן, אוקיי. יפה. למעשה אף אחד מאיתנו לא נפגע בדבר הזה. הדבר שזכור לי, אחרי שגררו אותנו והביאו אותנו לאזור שניתן היה ממנו להגיע למצב של טיפול באירוע, הרכבנו, חלק ממה שהיה זכור לי מחשופים בצריך היה נושא של לבנות זחל חלופי ללא חלק מהבוגים, וזה למעשה מה שעשינו אחרי זה, זחל רפוי שהצלחנו להגיע בסוף לסדנה אחרי כמה ימים אמנם, אבל בנינו זחל מחדש באזור באזור רחוק יותר מהתעלה, ונסענו על הזחלים עד לבלוזה לסדנה. עכשיו תגיד לי רגע, אנחנו עכשיו כבר בתוך במלחמת ההתשה. במלחמת ההתשה. כן. אחרי מלחמת ההתשה. לאיזה חטיבה אתה שייך אז כבר? ל-14? באופן תיאורטי היינו מסופחים לחטיבה 401, גדוד 46. הבנתי. אוקיי. למעשה מסופחים, לא חלק מה... אוקיי. אחרי המלחמה הזו, אחרי הקו הזה, למעשה חזרנו, הפלוגה של גדוד הסיור, אותה פלוגה, חזרנו לאימונים, לעשות צמ"פ מחודש. לעשות צוות מחלקה פלוגה מחדש, עשינו את זה באזור... תגיד, רגע, בהתשה, יצא לך להתעכל, יצא לך לראות עם התותח, יצא לכם לעבוד או ש... יצא לנו לראות עם הצוות, עם התותח. כן, אבל רק שנייה אחת, לאחר הקו הראשון, ירדנו לאימונים מחודשים. כן, שמה. הפלוגה שלא התאמנה, לפני זה אחר צריכה להתאמן, מתאמנים, ואחרי התרגיל הגדודי, התרגיל העודתי שהיה בסוף 69, למעשה בתחילת 70, עברנו לעשות קו נוסף בתעלה מסופחים לגדוד 9, גם כן בגזרה הצפונית של גדוד של התעלה. באיזשהו הזדמנות, אני לא יודע אם, אני הייתי עם הצוות הזה, אבל מי שהיה המתק או הקצין, היה דני גנשר מבן אמיר, שנהרג גם כן במלחמת יום כיפור. אחיו של יוסי. אחיו של יוסי, שהכרתי אותו היטב, כן. מהמוסד, מבית ספר. והיינו, ואיתו עשיתי עוד סדרה, עוד כמספר, תקופה מסוימת בתעלה, חורף 70, כאשר בתור איש צוות, ובאפריל, למעשה, יצא לנו לראות, יצא לנו לעבור הפצצות של מטוסים, שאתה רואה איך הפצצות נופלות בתוך, באמצע המעוז, ומרימות את כל המעוז, ואנחנו נמצאים למטה, מחוץ למעוז, כדי, כל בוקר היינו יוצאים מהמעוז, כדי שלא, למעשה, לא לחטוף או להיות חלק מהציר, ואז למעשה בסוף או בתחילת אפריל 70 יצאתי לקורס מטקים בג'וליס יחד עם חבר'ה מהפלוגה שלנו וחבר'ה ממחזורים
שני מחזורים יותר צעירים איתנו, גם שהתגייסו בפברואר וגם שהתגייסו במאי. והיה קורס בסדר גמור. אחרי הקורס, מסתיים הקורס, ואנחנו למעשה נדרשים על ידי הצוות אחרי נגמר הקורס, ומוזמנים לשיחה עם מפקד בית ספר מרדכי ציפורי, והוא מקש מאיתנו, הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם צריכים להתגייס, ללכת לקורס קצינים. ואנחנו אומרים, לא, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לרדת לתעלה. אנחנו רוצים לרדת, אז תרדו לתעלה. את בוגדים, אז תרדו לתעלה. אז בסדר, אז מנסים להעליב, אז אנחנו ירדנו. ושם ירדתי למעשה, וירד שבתחילת יוני 70. 70 ירדנו, ירדתי בתור מתק לסיני, הצטרפתי לגדוד 195 של שהוא למעשה היה הגדוד של הגזרה הצפונית של חטיבה 401. מקרה שאנחנו יכולים לזכור, היה למעשה המערב שהיה לגדוד הזה, מערב א' שהפלוגה שנפגע בה, המ"פ על ידי כדור שהוא נפלט מהמקלע שלו, אדם ויילר. אחים ויילר. נכון. אדם וגבי. ואחד האחים שלהם למעשה היה בפלוגה שאנחנו העברנו, צמאפ, מיד אחרי שהם ירדו הפלוגה. רגע, אדם נפגע ונהרג אז? אז אדם נפגע ונהרג. שניים הלכו. הם נפגע מהמקלע שלו. למעשה הפלוגה הזאת גם עברה אחרי זה. אז גבי בעצם נהרג במלחמה ביום כיפור. כן, כן. ולמעשה מה שקרה ב... מה שקרה למעשה הפלוגה, היה להם גם המערבים, מערב הגדול או המערב הכפול שנהרגו איזה, גם טנקיסטים וגם רבים רבים, היה איזה 14 או 13 או 15 הרוגים באותו יום במערבים. אתה שם לב שאתה כבר לקראת? אני, אבל עדיין, לא, זה עדיין לפני שאנחנו הגענו. זה ל-170. כן, לא, אני אומר, אתה כבר... אבל אני למעשה, זהו. זה קרה כאשר אני הייתי בקורס מתקים. ואז אומר לך, המפקד הבית ספר, אתה יורד, אתה צריך לרדת, אתם צריכים ללכת לקורס קצינים. אומר, לא, אני לא רוצה. לא הולך לקורס קצינים. לא, לקודם כל, כי היה צריך כבר לחתום הרבה זמן, מכיוון שגם... אתה שם לב, אבל אתה כבר מתקרב לקראת שחרור. אנחנו, אני למעשה שנה ורבע לפני שחרור. נכון. שנה ורבע לפני שחרור, ולמעשה יצא לי לעשות תקופה שלי, קודם כל, יחד איתי בפלוגה, היה אבי אדרי, חברי הטוב, ואני אזכיר אותו היטב, כן. הרבה עוד הרבה, כי היה לנו עוד פרקים משותפים גם בהמשך. היינו ביחד בפלוגה, אנחנו עברנו צמאפ לחבורה של חבר'ה שרק התגייסו וחבר'ה טובים, מחסור פברואר או משהו כזה, העברנו צמאפ בסיני, גדוד 175, היה יוסי ויילר, היה אחיו של אדם, זיכרונו לברכה, היה דודי אנגל, אני אומר דודי אנגל כי אני מזכיר דודי אנגל ולזרוביץ', אמיר לזרוביץ', גם כן חבר'ה שהיו איתנו, שבהם עברנו צמאפ, ומגיע רגע לפני הפסקת האש, אנחנו מעבירים את הצמאפ לפני הפסקת האש הגדולה, ואז אנחנו אפילו עוברים לעשות אימוני צליחה בנמל הקישון עם דוברות ועניינים לפני, כאילו אולי הולכים ללכת
לצלוח את התעלה לאזור פורט סעיד, פורט פואד, ולמעשה אנחנו בסוף לא קרה כלום, ולמעשה נכנסה הפסקת האש. לאחר הפסקת האש, יש, אם אנחנו יורדים עם, עם הצוותים הראשונים, יורדים לתעלה, יורדים לתעלה גם כן בגזרה הצפונית, אבל לא, ב, לא, ב, לא באש, לא, לא, לא מלחמה, אלא למעשה קצת מוזר, אבל זה היה לפגר את עמדות הטנקים, לעלות לעמדות ולראות שהתעלה מסודרת וכל הדברים, ואין מטוסים ואין עניינים ואין סיפורים. אבל כבר יש סוללות. יש סוללות ויש הכל. הכל מסודר. כל הציר קיים, כל הציר קיים, ואנחנו עושים את הקו בגזרה הצפונית, קו שקט. עכשיו, מתי אתה מסיים את השירות הסדיר? אני מסיים את השירות הצבאי ברביעי לנובמבר, רביעי לנובמבר 71, למעשה עד היום האחרון בתעלה, שחררו אותנו למעשה מהתעלה, נסענו הביתה וחזרנו לשחרור. עכשיו, אתה חוזר הביתה? אני חוזר הביתה. לאן אתה משתלב בבית? מה אתה עושה? אני, נגמר התקופה הצבאית, מחפשים מקום איפה אני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות, איפה אני יכול לעבוד. הצטרפתי לצוות המחברת בקיבוץ שמיר. לצוות המחברת, קיבוץ שמיר למעשה היה הרבה. איפה שהיום השכונה... אני יודע איפה זה, אבל גם אחותך, גם אחותך הייתה שם. נכון, אבל גם היה שם כל הכברות. היו הרבה מאוד כברות באזור הזה, בהם גידלנו גם מזון מלאכות. נכון. ואני, ותוך כדי התקופה הזאת, הכרתי את שולמית. למעשה, אנחנו התחתנו בתחילת 73. שולמית בת שמיר? שולמית בת שדה משה, הצטרפה לשמיר בתור חיילת בשלט, מכיוון שהתפקיד שהיא עשתה בצבא היה בלתי סביר, והיא בהחלטה להגיע למשהו קצת להקל. אז הגיע לשלט לשמיר, ופה הכרתם. לשלט לשמיר ושמה הכרנו. בפברואר התחתנו. פברואר 71. 73. פברואר 73 התחתנו. למעשה, מתוך התחתנו, אני מדבר על זה שהיינו בשמיר, באוגוסט נולדה ביתי הבכורה, עדי, ביתנו הבכורה, היום בת 51, פסיכולוגית. חיה בשמיר? לא, היא בקריית אונו, הם היו בארצות הברית וזה, אבל הם בקריית אונו. עושה עוד את הדוקטורט עכשיו, עוד קצת, כל מיני דברים מתעסקת. ולמעשה, יש לנו רק רעשי רקע. עד עכשיו התחשבו בנו. רק שנייה אחת. בשלב... בתקופה הזו שהיינו בקיבוץ שמיר, אמרתי, התחתנו, בתקופה הזאת למעשה הקמנו, עשינו שני אימונים שהקמנו בהם את חטיבה 600. חטיבה 600 הייתה למעשה, התבססה על הטנקים החדישים ביותר שהיו לצהל באותו זמן, אמנם היו דומים מאוד לטנקים שהיו לנו, ולכן ההסבה לא הייתה מסוימת. אז הם היו פטונים. הם היו פטונים, M40, M60A1. M60A1. והיא חטיבה דרומית, והיא חטיבה דרומית, או מרכז הארץ, נכון? חטיבה 600. חטיבה 600, חטיבה בדרום. בדרום, שלמעשה הבסיס היה בשדה תימן. הטנקים האלה כבר בהתחלה שהגיעו, התברר שאחד הבעיות העיקריות שלהם היה המקלעים שלהם.
גם המקלע של המפקד וגם המקלע של... מקלע המפקד זה המקלע המקביל, לא? לא, מקלע של המפקד... יש לו מקלע נוסף, בצריח. היה מקלע 05 עם צריחון מסובך ולא נוח להפעלה, והיה מקלע... מקביל. מקביל... 03, לא? 03 אמריקאי שלא... לא בראונינג 03 כמו שהיה לנו לפני זה בסדיר, בטנקים ב-M48, אלא היה לנו ב... טנק, למעשה היה לנו מקלעים אמריקאים שהיה להם בעיות רציניות מאוד. כל המקלעים האלה, כל הדברים האלה למעשה היו נטל במלחמת יום כיפור. חלק מהם כבר היו בתהליך הסבה, אבל למעשה, וכאן נגיע, כאשר נגיע ל-IDS בהגעה לימ"ח לפני בגיוס, היו בעיות מסוים. בעיות... כשאתה אומר הסבה, כשאתה אומר הסבה למשל של 03, אז הסבה כבר למאג או משהו? או שעדיין 03? הסבה במקלע המקביל היה צריך להיות מקלע שירה, שניתן... ברור, אבל איזה... לא, המקלע שתוכנן להיות היה לחזור ל... 03 המקורי. הקודם שהיה לנו, אבל... ולהגיע למצב שאתה יכול לתפעל אותו. אבל כאשר אתה נמצא עם מקלעים שלמעשה לא ניתן לתפעל אותם וכל הדברים האלה, אתה נמצא למעשה בטנקים שיש להם חיסרון גדול מאוד מול חיר. ברור. וזה היה איזשהו אירוע מאוד לא נוח במלחמת ששת הימים. יום כיפור. זהו, אמרנו, התחתנתי עם שולמית, נולדה בת שלנו. עדי. בשישי באוקטובר, שבת אחר הצהריים, ללא שום ידיעה, פורצת, ללא שום משהו שלי היה מושג, למרות שדיברו שיש מתח עניינים סיפורים. ולמעשה בשעה 2 פורצת פה המלחמה עם כל הבלגן, ואין לך מושג מה קורה. ואז בשעה שמונה אוספים אותנו עם אוטובוס. שמונה בערב. באותו יום, יחד איתי את אבי הדרי מימיר, ואני, והיה מי שגייס אותנו בא עם הגיוס, היה אריה מלטה. למעשה, אני מזכיר את אריה מלטה, מכיוון שהוא היה למעשה התותחן בצוות שאנחנו הקמנו. למעשה, הקמנו צוות לפני שהגענו לבסיס, היינו מהאחרונים ביותר. שהבסיס אתה מתכוון לימ"ח בשדה תימן. בימ"ח בשדה תימן. כן. טנקים, אנחנו כבר כמעט הטנקים, הטנק האחרונים שעומדים לצאת, ואנחנו מקימים צוות. לדעתי מי שהיה איתנו, אבי היה המתק, אני הנהג. את ההסבה ל-M60A1 אני עברתי בתור... עברת כבר להיות נהג. הפכתי להיות נהג, ואריה מלטה היה תותחן, דוד לוי, למיטב זיכרוני קראו לו דוד לוי, אבל אני לא זוכר, אני יכול להיות שאני טועה, גם כן בן מחזור שלנו. היה טען. היה טען, ועם הצוות הזה, למעשה, אנחנו יורדים... איך אתם יורדים על שרשרות או על מובילים? יורדים על שרשרות. אחד הבדיחות שהייתה בעסק הזה, שאני עובר על הציר המרכזי משדה תימן, באר שבע, מחנה נתן, ואני עוצר ברמזור אדום. עוצר את הטנק ברמזור אדום. עד היום לא כולם צוחקים על זה באירו. יעני, אתה עושה על הכביש, אז מה? בדיוק, אבל אתה היה רמזור אדום היה. שאלה. וזורקים סוכריות ועניינים. אוקיי, אנחנו ממשיכים על הכביש, באיזה גשר שם. ליד שיבט אחד הטנקים שנסע לפנינו. התהפך. איבד את השליטה, לפעול כביש
על טנקים זה קצת, וטנק אחד יתהפך שם. אבל מהגשר, לא, אני לא יודע, לא, לא, נדמה לי לא היו נפגעים, אבל הטנק הזה נתקע. ככה נסענו דרך ניצנה לרפידים, עד לפני רפידים, באזור רפידים למעשה עשינו עצירה לתדלוק. עכשיו הנהיגה מאוד קשה, מאוד, אני, ואחד הדברים, אתה לא ישנת לילה להחזיק טנק על הכביש בנסיעה. אתה אז עם משקפיים או שעדיין לא? בלי משקפיים, בלי כלום. לא, מבחינת המשקפיים אתה בשלב הרבה יותר מאוחר הרכבת המשקפיים. משקפיים, זה משקפיים משמיר. כן. לא, מולטיפוקל, זה שעשר... לא, לא, אני מבין, בסדר. לא היה לי שום בעיות ראייה, שום באופן מוחלט. עד גיל מאוד מבוגר. עכשיו אנחנו מדברים כבר על השבעה באוקטובר, נכון? כי אתם יצאתם... אנחנו בשבעה באוקטובר, בבוקר יצאנו, הגענו אחר הצהריים, או אחר הצהריים הגענו... זאת אומרת, נסעתם באור יום. לאזור רפידים, עשינו שם תדלוק. אתם כבר מבינים שיש מלחמה, אתם מבינים... אנחנו מאוד חששנו שנאבד את המלחמה, עד שנגיע תיגמר המלחמה. חשבתם כמו ששת ימים. איזה פרס, זה נפנף, נפנף, נפנף אותה מזה, הוא לא נגיע בכלל. כן. זה ממש היה... התריד אתכם, התריד אתכם. חלק מהאתוס שעליו למדנו. אנחנו מגיעים והם עפים. וזה חלק ממה שהתנפק לנו בפנים. אבל והגענו לאזור רפידים, שם תדלקו אותנו, ומשם נסענו לצומת עד אזור צומת טסה, ועשינו שם חניון לילה, באיזה מקום, באזור צומת טסה, זה בשביעי בלילה. אז עדיין לא משתתפים במלחמה. עדיין לא משתתפים במלחמה. עכשיו אתה בפלוגה וב, בגדוד, פלוגה, גדוד 409. בחטיבה 600. בחטיבה 600. מי מחט? המחט טוביה רביב. אוקיי. טוביה רביב. כאשר למעשה לא הכרנו אותו לפני זה. ולמעשה מה שאנחנו עושים זה שאנחנו במידה מסוימת תחושה שעוד עד שנגיע כבר תיגמר המלחמה. בשמיני לחודש בשלב מסוים אנחנו מתקדמים על ציר הכביש מטסה לכיוון המתחם שעליו למעשה היינו מתוכננים להיות, זה חמדיה, הדיונה הגדולה של חמדיה, ואז פתאום מגיעה ההוראה, רבותיי, להסתובב אחורה, לנסוע בחזרה ולרדת לכיוון הג'ידי. זה כל הקטע שהייתה בהתקפת הנגד עם כל הבלגן. כן, השמינה באוקטובר. ולמעשה תרתרו את החטיבה לחינם, בזבזו יום שלם, וכאשר חזרנו אחר הצהריים לכיוון, בחזרה על הטנקים ולכיוון חמדיה, למעשה כבר היינו צריכים במידה מסוימת להילחם על ה... כבר להילחם על חמדיה. לא, הם לא הגיעו לחמדיה המצרים, אבל למעשה מאותו בשמיני לחודש אחר הצהריים, מהשמיני לחודש אחר הצהריים היה למעשה, מי שהיה שם למעשה ונשאר שם על חמדיה זה היה גדוד הסיור, גדוד הסיור של האוגדה, ואז אנחנו רואים למעשה טנק נדלק על ה... טנק נדלק, זה היה מגד של גדוד הסיור לפני הוא משפעים, זה קראו לו הבחור שהיה, הוא היה מ"פ, היה מפקד משהו בבית ספר, משהו בבית ספר לשריון, לא זוכר את שמו, אבל הוא נהרג כי הוא עמד יותר מדי זמן למעלה וחטף. אנחנו למעשה נפרסים, הפלוגה והגדוד נפרס על חמדיה,
על חמדיה. יש לך מקרה מפה של חמדיה? מהמפות האלה שיש לך? משהו שתוכל להראות לנו? חמדיה נמצאת למעשה רגע. זה כתוב חמדיה, החטא נמחק פה. אוקיי, קשה לראות. זה מהספר, צילמתי מתוך הספר. הבנתי, אוקיי. ואנחנו, פה היה דיונה מאוד גדולה, שלמעשה נמצאת מול מול החווה הסינית ומול הבנתי. המתחם של מיסורי, שלמעשה... אוקיי. וזאת הייתה הדיונה שעליה הגדוד התפרס. אוקיי. כאשר הציר שאנחנו עומדים עליו, ציר הכביש, שעליו נסענו הלוך וחזור. כן, הוא מין ציר רוחב. כן. לא, זה ציר שלמעשה מביא אותנו לכיוון התעלה. כן, כן, לכיוון לקסיקון. לכיוון תעלה. אוקיי. לכיוון טרטור לקסיקון. אוקיי. ואנחנו למעשה נמצאים על חמדיה, ומנהלים קרב לכיוון א', מכשיר, שזה החלטה... איך אתה בקשר? איך אתה מסתדר בתוך הטנק עם הצוות? מצוין. יש לך קשר פנים? אפילו התחושה שלי הייתה שאני לא, במידה מסוימת, לא במלחמה, כי אתה נמוך, אתה לא רואה את ה... אתה נוהג. אתה נוהג. יש לך קשר פנים עם הצוות. נכון. הצוות, הטנק יורה, הטנק כן, עובד. כן, ירינו, יצאנו לעשות מלא מחדש אחרי... אבל אתה נהג, אתה לא כל כך, נהג, אתה, לא גם לא, מנה, אתה גם מנה, נשמע שאתה מה? גם לא מתרגש. לא, אבל אני גם, תשמע, זה חלק, אתה חי מתוך, בתוך, אתה מכיר את הטנק, כן. אתה חלק, חלק מהתחושה שהטנק זה חלק ממה שאתה יודע לעשות. למה לא היה לך איזשהו מין גירוי אולי, הייתי רוצה להיות תותחן באותו רגע או משהו? שום דבר. היית תותחן, עכשיו אתה נהג, וזה בסדר. והייתי... היית גם מטנק, אתה גם היית יכול לקחת. אני יכולתי לעשות כל דבר. כן. אמרתי. כמטנק, כן. כן, והייתי, ולמעשה הייתי, והייתי הנהג. ואנחנו יוצאים... אחרי שנגמרה הבטן, ואנחנו יוצאים למלא מחדש, חזרה לציר הכביש. בסדר, אוקיי. של טלפון. אנחנו יוצאים לציר הכביש, ובציר הכביש, למילוי מחדש, עושים מלא מחדש, ובשלב מסוים חוזרים, בחזרה לעמדות, משתתפים בעוד קצת ירי, ואז הולך לנו המנגנון רתיעה של הטנק, של התותח. למעשה הטנק מושבת, אין לך תותח, אז אתה לא... למה הוא הולך כתקלה טכנית? כתקלה טכנית, פשוט נשפך המחזיר שמן של המנגנון רתיעה. והטנק מושבת. והטנק למעשה, נשפך השמן ההידראולי, זה מתוך הבלם של הבלם רתיעה. ולמעשה הטנק מושבת. ואנחנו חוזרים על הזחלים לטסה, ומאותו רגע אני באנשים הלא מצוותים. לא מצוותים, וכך אנחנו. אתה עדיין אבל עם יואב, עם אבי, עם אבי הדרי. לא, אבל אבי הדרי באיזה מיד. מיד כבר הצטוות? הצטוות. נכון, הוא מתק הרי. גם אתה בעצם מתק. כן, אבל... הוא צוות, החליף עם מישהו ש... הבנתי. והיה לו מאוד, וזה היה בסדר, אבל אני לא נשאר, לא הייתי עם האנשי הלא מצוותים או הפליטים, ואנחנו עוברים פעם אחת נמצאים על ציר הרוח, הציר לטס לכיוון דרומה, ופעם אחד שהגדוד ירד קצת למנוחה, היינו בחלק בציר יחד איתם, ובשלב מסוים שהם התקדמו, הגדוד, היינו עם הייתי עם הפליטים, אפילו בשלב מסוים כנראה שאפילו שקלו לפנות אותנו בחזרה לג'וליס.
אבל בשלבים מסוימים שואלים, יש פה נהג, יש פה מתק, עניינים. יצא לי מספר פעמים עם בחור בשם רמי שוורץ, שאחרי זה היה איתי גם, שהכרתי אותו גם מלפני זה, הוא היה נהג טנק, והיינו, אני חושב עוד מסדיר במידה מסוימת, מ-95 הכרתי אותו, ואז אנחנו עוברים, עושים כל מיני פעולות שהיו צריכים. יש מפקד ונהג כדי מטנקים פגועים לקחת ולגרור טנק פגוע, לגרור טנק פגוע אחר עם איזה. אז עשינו פעולה כזאת מספר פעמים, היינו, לקחנו מפה ומשם ופינינו. ואז ב-16 לחודש בלילה, 16 בחודש בלילה, אני עדיין עם הלא מצוותים, ושואלים, שאלו כל מיני זה, ואז אני בשלב מסוים, ואני אומר שהייתי עוד בעורף וללא טנק, אני פתאום עובר גדוד אחר של החטיבה, מישהו קופץ לידי ואומר, אי נחמי, זאבי קורפז משמיר יורד מהטנק ומתחבקים. אמא שלו הייתה מטפלת שלי. אחרי המלחמה, נספר על זה בהמשך. ואני מגיע ל... רק שנייה אחת. ואז אנחנו ב-16 לחודש בלילה, אחרי שהייתה התקפה מסוימת וזה, מסוימת, התקפה הסחה שהגדוד השתתף בה, והיו בה הרבה נפגעים מכל הפלוגות, ביקש מתק אחד להתחלף, ושואלים, יש פה מתק? אני אומר, אני. ואז אני מגיע לפלוגה זין, לטנק, החלפתי את אלי נוסבום, חברי, עד היום, על הטנק, בתור מתק, ומי שעט אותך, הטנק השאר באותו טנק, היה חברי מלהבות הבשן, אמרם שדה. אבא שלו היה נהג אוטובוס בזמנו. ושנה מתחתיי בבית ספר, פה בעינות ירדן, אמרתי, לא היה קבוצה, לא היה בני להבות הבשן אצלנו בקבוצה. וכך, למעשה, הצטוותתי לצוות, שאשר יש לי תותחן, טען שאני מכיר אותו טוב מאוד, תותחן, את התותחן ואת הנהג לא הכרתי, לפחות לא הכרתי אותם לפני זה. אני גם היום לא יכול להגיד שאני זוכר את השמות שלהם. וכך הייתי איתם. ב-17 בבוקר אנחנו למעשה יוצאים פלוגה, כל הגדוד קדימה הסתער לכיוון, יורדים מחמדיה. איזה גדוד זה היום עכשיו? זה הגדוד 409. מה שהיה? פלוגה זין. עדיין פלוגה זין ב-409, בפלוגה זין בחטיבה 600. נכון. בפלוגה באותו זמן היינו שבעה טנקים. דרך אגב, איזה אוגדה? של מי האוגדה? מפקד האוגדה? אריק שרון. אריק שרון, אוקיי. שייך לאוגדה מה... שלך הראשון, כן. ואנחנו למעשה יורדים מחמדיה, מתקדמים במקביל לכיוון החווה הסינית, לא מתקדמים לכיוון טלוויזיה, כי כל האובדן הגדול של הפגיעות היו מטלוויזיה. לא השתתפתי בהתקפות הקודמות, אז לא הזכרתי את המושג טלוויזיה, אבל טלוויזיה למעשה הרבה מאוד, כולל אמנון אברמוביץ' שנשרף, כן. שנשרף, נפגש שם לפני, בטנק של המגד. כן.
ואנחנו מתקדמים. המון המון טילים עפים בתוך כדי העסק, אתה רואה עוברים הטילים. אתה רואה סגרים, איזה טילים? פעם ראשונה שאני רואה את הסגרים, ואין לי, ולא ראיתי אותם בחיים. כי אני אמרתי, הייתי תות נהג, לא נפגשתי, לא ראיתי אותם בצורה הזאת, כמו ש... פתאום אתה כמתק, מתחיל לראות הכל. אני במתק, אתה רואה את הסגרים עוברים עליך. אתה גם בקשר, מעבר לקשר פנים, אתה קשר פלוגתי. כן, כן, בהחלט. ואני רואה את הסגרים שעוברים, ומי שהיה אז הממפי, הוא כבר הממפי המחליף, היה חיים כץ, ואז הטנק שלו נפגע, נהרג אחד החבר'ה מהצוות שלו, והוא מפונה, ואנחנו מגיעים, למעשה מגיעים לאיזה אזור, אנחנו עוצרים למעשה אחרי, עוד קצת מתקדמים, אבל לא מתקדמים לאזור החווה הסינית ממש. לא מגיעים לחווה הסינית, אלא נעמדים דרומית, דרומית לטלוויזיה, דרומית לטלוויזיה ומערבית לחמדיה, ואנחנו... ואנחנו תופסים מקומות שניתן להיות לא פגיעים, לא מטלוויזיה, לא ממכשיר ולא ממיסור. יתר הגדוד למעשה ב-18 התקדם לכיוון החווה, או ב-18-17 נכנס לאזור החווה הסינית. הפלוגה שלנו, פלוגה זין, נשארה למעשה בקיר הצפוני של ההתקדמות הישראלית לכיוון החווה הסינית. לא התקדמנו, נשארנו שם. כך היה ב-18 בלילה, למעשה אפילו... עוד שהייתם כן עתודה. אפילו, לא, למעשה... למנוע בכלל יכולת התקפה. התקפת נגד, התקפת נגד. כן. ואנחנו, אנחנו נשארים שם 5 טנקים מהגדוד, מהפלוגה. הייתם 7. זהו, אני חושב שהיינו 6 ונרצה... נשארתם 5. כאשר היה... הממפי ישראל קור... הסמך ממפי ישראל קורט, שהיה למעשה עכשיו הממפי, עוד ממם, דודי אנגל, הזכרתי אותו בתור אחד החבר'ה שלמדתי, הזכרתי את אמיר לזרוביץ', אז אמיר לזרוביץ' נהרג ב-16 לחודש בפגיעה בול, יחד עם כל הצוות, כל הצוות שלו הלך. בפלוגה הזה, אבל גם כן בגדוד שלנו. ואנחנו ב-18 לחודש נמצאים שם. היה איתנו עוד מנחם פומושניק, חבר מנווה איתן, ומוישה ויזל, היה גם כן יחד איתנו באותו מקום. ואז אנחנו, כאשר אני מגיע למעשה ב-19 לחודש בבוקר, ישראל ופומושניק, שני טנקים מתוך 5 שהיינו, יוצאים למלא מחדש. מתוך המקום, היינו במקום שהוא מין בור כזה, שלהיכנס אליו אתה צריך לעבור במקומות חשופים, אבל אתה נמצא במקום... יחסית מוגן. יחסית מוגן. ואני תוך כדי
זה שאנחנו נשארים שם שלושה טנקים, אני מסתכל בשלב מסוים במשקפת קדימה, ובשלב מסוים אני רואה אני מזהה כמשהו שלא זז, אבל כשאני מסתכל אני רואה כזה טנקיסט על הארץ שכוון. מבקש איזה כמה מאות מטרים לפנינו לכיוון המצרים. אני מבקש מהמגד, איך קוראים לו, מדודי אנגל שהיה ממם שם. אני מבקש, אני יוצא, לוקח איתי את רמי שוורץ שהיה נהג של טנק אחר, לשנינו זוחלים, וזוחלים אליו. זוחלים זיהית שהוא ישראלי או שעוד לא? אני ראיתי גם דגלים כאלה, דגלים של טנקיסטים שאנחנו שמסמלים, וזיהיתי שאני ערכתי שזה ישראלי. ואני זוחל, אנחנו מגיעים אליו. הוא אומר שירו עלינו, אני לא זוכר שירו עלינו, הייתי כל כך מרוכז וזה. לכמה מאות מטר לפנינו, ואז אני רואה שאני הופך, זה טנקיסט ישראלי, אבל במצב קצת, הפנים לא יכולים לראות, אבל זה טנקיסט ישראלי, ואז צריך לאלונקה, לא היינו עם אלונקה, אני חוזר, אז הוא חוזר, אני מחכה, הוא מביא, באים עוד שני חבר'ה, ואנחנו המשנו אותו. ורצנו איתו בחזרה לטנקים. סדר גודל של כמה מאות מטר לפנינו. ואתה זוכר אותו, איך קוראים לו, ואם הוא בחיים? לא יודע. לא יודע שום דבר. לא יודע, אין לי מושג. אתה יודע שחילצת אותו. אני יודע. שהצלת אותו. מת. כן. אה, הוא היה מת? מת. מת. אה, הוא היה מת. חשבתי שהוא היה עוד איכשהו. לא, מת. כי ראית אותו, הוא לא זז, הבנתי. ואני לא יודע מאיפה הוא, ולא יודע כלום. הבנתי. וואו. ואנחנו למעשה עומדים שם, ובשלב מסוים, קשרנו אותו ושמנו אותו לטנקים, שמנו אותו על אחד הטנקים ועל הכנף מאחורה או משהו, ובשלב מסוים, ששני הטנקים בצהריים, היה הרבה קרבות אוויר באוויר, ואני רואה, היה בלגן ועניינים, וזה שמח כזה, ואתה רואה מטוסים נופלים, מיגים נופלים וכל הזמן, כל הקרבות אוויר וזה, באמת הרבה מטוסים נופלים, ואז בשלב באותו רגע מגיעים הישראל וקורט ומנחם פומושין. שני הטנקים האלה. שני הטנקים מגיעים מימלא מחדש, ולמעשה אפילו אני הייתי ללא קשר עליי, ואתה רואה פתאום עובר טיל, עובר סגר, מגיע סגר, אתה מנסה לקרוא את זה, יש טיל. אתה לא יכול, כי אתה בלי הכובע, אתה מתלהב מהמטוס, ואתה רואה למעשה איך הטיל עובר מאחורי מעל ישראל קורט, ופוגע בטנק שאחריו, במנחם פומושניק. נהרג, הטנק הוא מעלה השן, ותוך כמה זמן בוער. נהרג שם הטנק השאר ונשאר בתוך הטנק. כל הצוות נחלץ, כולל התותחן שהיה אריה מלטה, זה היה בחור שהיה... כן, שהיה איתך קודם, כן. שהיה איתי קודם, והוא היה... הוא נפצע בפנים, הוא איבד עין, אבל הוא... אז מי שנהרג זה הטנק? הטנק השאר. נפגע למעשה, נפגע אפקט חודר ונפגע ישירות.
וישראל לוקח את שלושת הפצועים ומתפנה ומצליח לצאת. יורים טיל אחד או שניים, יורים עליו, אבל לא פגעו בו. אתם רואים מאיפה יורים? אתם רואים מאיפה יורים עליכם? מאזור טלוויזיה. אתם רואים? אתם לא רואים את השגר, אתם לא רואים. אנחנו רואים בערך, לא רואים את המשגר, זה לא בטווח. ואתם מנסים, זה טווח רחוק? זה רחוק. זה רחוק ולא בכינון ישר. עכשיו, אתה לא מנהל אש מול הדבר הזה. ואז מקבלים הוראה להתפנות. לפנות את עצמנו מהמקום הזה ולהתפנות בהדרגה. נבחרתי אני להיות המוביל הראשון שמתפנה. יש לך, אתה מצויד במפה? היו מפות. מפה, מצפן, היית מסודר. הייתי מסודר, מצפן לא יכול להגיד אם שהיה לי. אבל מפה, שלטת בשטח, שלטת. היה לי, תראה, אני לא הכרתי את השטח הזה מלפני זה, מכמעט כל הסדיר שלי היה בגזרה הצבאית. נכון, אבל מפה הייתה לך. אבל נכון. אבל ידעת להתמצא. וידעתי לאן אני צריך, ואני בוחר לעצמי את הנתיב והמסלול שאני מתפנה. ואנחנו ברור שבשלב מסוים אני צריך לעבור בצורה חשופה. ואני מתפנה ואני יודע לאן אני צריך לעבור, וישראל מחכה לי שם, ישראל קורט מחכה לי שם. ואני בוחר את המסלול, וכמובן נוסע עם תותח, עם פגז בקנה, ואומר ושם את התותח, נוסע קדימה, אבל התותח לכיוון טלוויזיה, ואני אומר, בשלב מסוים אני רואה טיל יוצא, אני אומר, אש על הזה. לסגר. על הזה, כן, לכיוון הטיל יצא כבר. כן. ואני חושב שטיל ראשון לא פגע. ואז אני עוד מתקרב עוד יותר, ואני רואה בשלב מסוים את הטיל, עוד טיל מגיע, והוא ממש ממש קרוב, ואני רואה, ירינו. אבל אני רואה אותו ממש קרוב, מתקרב אליי, שאני כבר על הגבעה, או כבר במורד אחורי, ואני מתחיל לרדת, ואז אני רואה אותו מול הפנים, שם את הידיים ככה על הצריכון, ומתכופף, הוא פוגע, הטיל פוגע במדף למעלה מעל הראש, עושה חריץ כזה במדף מהחלול, מתפוצץ מעל הראש, אבל באמת חוץ מרסיסים או פציעה סופר קלה, למעשה לא היה כלום, פרט ל... כן, אבל אם היית עומד, אם היית אומר חסום בצריח, אז היית חוטף את זה. ממש, אם הייתי עומד, אז לא הייתי. לא היינו יושבים היום, מה שנקרא. כן, זהו, ואנחנו עומדים. איך אתה מרגיש באותו רגע? מה אתה מרגיש? מה אדרנלין? מה זורם בך? מה אתה מרגיש? קודם כל, הרשת הסביבה שהייתה על זה נדלקת, ואני מגיע למעשה, אנחנו מיד חוברים, אני מיד מגיע לאזור מוגן. אתה אומר, לא הולך הזמן בכלל להתעסק עם זה, אתה... לא, אני מגיע כבר לאזור מוגן, אבל זהו, אני פצוע. ואני איבדתי, הטנק למעשה איבד את היכולת ל... לאמצעי הכינון נשבן. מהפיצוץ. איפשהו, אני לא יודע איך התותחן נפגע, גם נפצע קל, אולי מסריטות מהרסיסים של האמצעי הכינון שהתרסקו או משהו. אבל למעשה, אני מאותו רגע פוניתי. אתה מפונה כפצוע? מפונה כפצוע. ולמעשה, פה הסתיימה המלחמה שלי ישירות. לאן אתה מפונה? מפונה לרפידים, קודם כל לציר, לציר הכביש, ולאחר מכן, או ליוקון, ולאחר מכן אני מפונה לרפידים, ומרפידים, במסוק... זה היה 19 לחודש, אחר הצהריים, 19 בחודש בלילה, אני מגיע
סורוקה, לאן אתה מגיע? לאסף הרופא. אסף הרופא. לאסף הרופא, מודיעים לאשתי, מודיעים לשולמית ש... שנפצעתי, ואומרים לה, אומרים לה בקיבוץ, מזל טוב. איפה ההורים בתמונה? מה? אבא ואמא? הם... לא היו בתמונה. לא היו בתמונה. אם הם היו, אז שולמית משתפת אותם. כן, ואנחנו כבר נשואים. כן, ילדים גדולים. אז אתה באסף הרופא. ואני מגיע ל... ואחרי זה למעשה, הייתי יומיים או שלושה באסף הרופא, ואמרתי, זהו, וזה לא, זה פציעה קלה. אבל איפשהו אתה מרגיש שאתה לא... אז המלחמה מבחינתך מסתיימת. לא, המלחמה הפיזית כרגע הסתיימה. אבל אני חוזר לקיבוץ אחרי זה, ומיד אחרי שבוע אני צריך לחזור. הייתי שבוע למעשה, לא בא, וחוזר ל... לבלתי מצוותים. בשדה תימן. בג'וליס. בג'וליס, אוקיי. בג'וליס. רוצים לעשות כל מיני דברים, אני אומר, אני רוצה לחזור. רוצה לחזור. אבל זה כבר, לדעתי כבר, עם הפסקת האש, 24. זה באזור, באזור ה-25, 26. אז זה כבר אחרי הפסקת האש. זה אחרי הפסקת האש. אבל עדיין, הגדוד לא עבר את התעלה, הגדוד למעשה אחרי ההתקפה הגדולה שהייתה על מיסורי שבו גדוד אחר אחד אותה למעלה. תזכיר לי מי היה המגד שלך שם ב-409? 409 היה עוזי בן יצחק. אה. עוזי בן יצחק שהיה אחרי זה המגד של חטיבת הנ"ט. מישהו סיים את התלוף או משהו. משהו כזה. כן, כן, בטח. חשוב גם רויין. ובטוח שהוא מרואיין. זהו, אז למעשה אני סיימתי, ואז אני מגיע אחרי כמה ימים, אפילו לפני 30 לחודש, איכשהו הוחזרתי לחטיבה, איכשהו ביקשתי לחזור לחטיבה, ואמרתי, אני רוצה לחזור לחטיבה. חזרתי למעשה לאזור טרטור, לאזור לקסיקון או אזור החווה הסינית, שם צוותתי בפלוגה ח'. בתור מתק? בתור מתק בשלב זה. בפלוגה ח', בתור מתק, ולמעשה ואז מתברר לי מספר דברים. א', אהוד גורדון, למעשה נחשב נהדר מהתשיעי לחודש, באזור חמדיה, עם כל אנשי הצוות שלו. ב-21 לחודש, כאשר הייתה התקפה... גם עם הטנק? מה? גם עם הטנק הוא נהדר? עם הטנק שלו. וואו. ב-21 לחודש, אח התאום שלו, חגי, שהיה בחטיבה, אומר לפני ההתקפה על מיסורי, אני חושב שאח שלי קרה לו משהו, לא זה. ואז שמים אותו עם הדרגים באזור... את חגי. את חגי, יחד עם הדרגים. לא רחוק, אלא עם הדרגים ליד לפני החווה הסינית שם, ואז באותו יום, בזמן ההתקפה על מיסורי, טיל סקאד נופל על החוליה הטכנית יחד עם הדרגים. חגי נהרג. וגם חגי נהרג. וגם אהוד נהרג, כפי שאנחנו יודעים, שני אחים תאומים. מטרימת. שני אחים תאומים באותה חטיבה, על כל המשתמע מזה. וואו.
את אהוד, שהיה חברי הטוב מלפני, הזמנתי לחתונה. מאיפה אהוד במקור? מכפר מרדכי. כפר מרדכי. כפר מרדכי ליד הסרט. אוקיי, אזור הסרט, כן. אזור הסרט. ההורים שלהם, בנימין ומרים, היו, ידעו שזכרו שאני הזמנתי אותו לחתונה, שהייתה התקפת המחבלים בשמיר. אני קופה. כן, בסדר גמור. שהייתה התקפת המחבלים בשמיר, איפה שהוזכר שמי, והם ידעו שאני הזמנתי את אהוד לה. זה כבר היה בשביל ארבע. לחתונה. ואז כאשר הם עברו לקבורת קבע מהקבורה הזמנית, הילדים. בנימין ומרים, בנימין התנפל על, על טוביה, ולא הסכים שהוא יגיע, הוא אומר, רק שנחמי יבוא. על המחת. כן. זה ביזיון שהדת לא סובל. עד האל, הם לא סלחו עד זה, לא סלחו לדבר הנורא הזה. שניהם. שלא נדע. וואו. עכשיו תספר לי, המלחמה הסתיימה, אתה חוזר הביתה. המלחמה הסתיימה, אנחנו חוזרים למעשה בשמיני במרץ, אני מגיע אחרי אימון סיום. אחרי תקופה די ארוכה של... פנינו מהצד המצרי למעשה. כן, אבל אתם לא צלחתם את התעלה. צלחנו, עברנו את התעלה. בשלב הרבה יותר מאוחר. ב-30 לחודש צלחנו כבר על... על גשר גלילים. על אחד הגשרים שצהל הקים שם. וצלחנו, עברנו את התעלה והיינו ממוקמים באזור פעיד ובאזור... אבל זה הייתה כבר... זה חלק גדול היה הפסקת אש, חלק היה עם תקריות, ומספר פעמים עמד להיות... הדלקה מחדש של כל המערכת. אנחנו היינו שם עד ב-20, ממש ביום האחרון עברנו את התעלה והגענו לשדה תימן. שדה תימן עשינו אימון, לא הגענו לשדה תימן, הגענו לעשות אימון נעילה של אומרים שהאימון הזה אולי הוא היה טוב רק בגלל לגבש קצת את המסגרות. את הרגשה של לחזור חזרה. זה היה מכה, כל המלחמה. החטיבה שאיבדה מתוך ה-119 או 113, נשארו 19 טנקים או משהו כזה. וואי, אלה. עם 113 הרוגים, 120 הרוגים לחטיבה שריון, זה היה כבד. וואו. ואז אנחנו, ולמעשה, ואז אני משתחרר בשמיני זה, מתחיל אביב, יש אביב, צריך לעבוד, יש לדבורים עובדים קשה, ואתה, למעשה כל ההכנה של הכברות לא התקיימה בצורה התקינה, אבל יש אביב אדיר, עם יבולים משמעותיים ופריחה אדירה, מה שאתה לא מכיר היום כבר בכמות כזאת של פריחה, כמו שהייתה, ואנחנו מסדרים את הכבר ועובדים ועובדים ויש יבולים אדירים ואפילו ב-18 לאפריל אנחנו עובדים באזור הכברות בקריית שמונה פתאום אתה רואה בלגן ועניינים ושומע, וזאת התקפת המחבלים הראשונה. על הבית ספר. על באזור. על הדירה. ועל הבית ההוא. על הבית ההוא, שחטו 24 הרוגים שם. כן, היה שם איזה 18 הרוגים. כן, משהו. וקטסטרופה הייתה שם. וואו, ספר קורצ'ק. ואתה רואה את זה באזור קורצ'ק, בדיוק. ואתה רואה את זה משמיר. וחודש או ארבע שבועות לאחר מכן היה אירוע במעלות
איפשהו, ואני אומר איפשהו, חילקו לנו נשקים, והיינו עם נשקים, אבל איפשהו, ולא יודע למה, הייתה לי תחושה ש... שזה יקרה אצלכם. שיהיה אצלנו. איזה נשק היה לך? קלצ'ניקוב. מה אתה אומר? נשק שלל? קלצ'ניקוב. כן, המלא קלצ'ניקובים. מה אתה אומר? איזה נשק היה לך בזה? עוזי? עוזי. עוזי, בגלל שזה פשוט כלי קטן שנוח לי את הסתובבת בטן. זה הנשק של טנקיסט. זה למעשה הנשק נגד חיר שלמעשה היה לנו ברוב, בחלק גדול מהטנקיסטים. כן. לא היה לך מקלע מקביל. נכון, נכון. ולא היה לך מקלע. נכון. בסוף ריתחו, בשלבים מסוימים ריתחו קנות חיצוניות כדי לסדר מג בחוץ. וואו. זאת אומרת, הייתה לך הרגשה שאחרי קירת שמונה מעלות, יכול להיות שזה גם יקרה אצלנו. איפשהו, היה לי תחושה כזאת. למה? אני לא יודע. מה פתאום שמיר? שמיר זה הרי מרחק 10 קילומטר מהגבול, למה שיגיע לכאן? ובכל זאת. וב-13 ביוני, בבוקר, אנחנו מגיעים לעבודה. ואנחנו עושים את העבודה שלנו. כשאתה אומר אנחנו, מי זה? זה אתה והבנות? והבנות. ג'ודי ו... נכון, ועדנה ושושנה. כן. ואנחנו עובדים, ועבודה במחווה, ואופרה אדר, ואנחנו עובדים במחווה, ואנחנו רודים, ובשלב מסוים, אני ורמי הולכים לאכול יותר מוקדם, כדי להספיק לעשות דברים. ואנחנו הולכים בשמונה, לאכול בשמונה וחצי, אנחנו חוזרים. וליד בית ילדים. והנשק השארנו במשרד, לא נוח ללכת... בואי לי. והשארנו אותו במשרד, ואני רואה שני אנשים עם בגדים, שיער ארוך כמו שהיה לנו, אבל עם... שנלים, מילים, לבד בזה, באמצע הקיץ. וואי לי. ואתה רואה, הם מוצאים, מרימים את הדגימה אוטומטית, זה היה סקורפיו, כזה מקלע אוטומטי, תת מקלע אוטומטי קטר, או אקדח כזה, היה להם גם קלצ'ניקובים, אבל... הולכים אתכם, הם באים אתכם. יורים עליי ועל רמי. רמי רק לכיוון אחד, נכנס מתחת לבית, ואנחנו ליד בית ילדים. בלי. אנחנו ליד בית ילדים, ואני עובר מעל המקלט שהיה, זה בית ילדים שאני גדלתי בתור ילד. ואני עובר מעל המקלט ונעלם להם, ואני רץ רק לכיוון אחד הרוחל וצועק מחבלים בירדן. ירדן זה בית ילדים. משום מה, ואינני יודע איך, אנשים הסיקו שאני אמרתי מחבלים, בגלל שעבדתי במחברת, הסיקו שאני אמרתי מחבלים במחברת. אבל אני לא ראיתי אותם במחברת. לא הגעתי למחברת. ג'ודי שהלכה לפנינו נרצחה עוד לפני שאנחנו ראינו אותם. נרצחה 10 מטר לפנינו. ואנחנו בצומת לפני בית הילדים, ורואים ונתקלים בהם. איפה עוזי ויאנקלם הם מצטרפים? הם נכנסו, כנראה שבשלב שהם, אני הגעתי לבל... כי לך לא היה נשק. למה? לך כבר לא היה נשק בעצם. לא היה נשק. לי אותו. אני נכנס, הגעתי לחדר אוכל, והם למעשה הפעלתי את, כן. את המערכת. כן. אבל, ואז, זה אחד הדברים שמשום מה הם העריכו שאני אמרתי ש... שם במחברת, הם רצים מציע הביתה שלהם ולוקחים את הנשק שלהם ואז מצטרפים מהצד הם, ולמעשה מגיעים לבריכה לכיוון של שעמדו מעל המחברת ושם הם, ועוד חלק בלמו את הניסיון של המחבלים להגיע לחזור. המחבלים שראו אותנו אחרי שהם ירו עליי ועל רמי חזרו חזרה לכיוון המחברת ואני ובשלב מסוים ניסו לעלות בחזרה לתוך הקיבוץ נתקלו במספר חברים מהצד שעצרו אותם
וחזרו לכיוון המחבר. כמה החוליה מנתה? החוליה מלתה ארבעה מחבלים, כאשר שניים נשארו במחברת. לתוך הכיוון, ושניים היו מאזור המחברת. וחיסלו שם? שניים שהיו בתוך המחברת, רסקו את עדנה ושושנה, כן. וזרקו רימון בתוך בתוך המחברת, והיו מאחורי המחברת, ירו ארנטים. מי זאת אופרה הדר? אופרה הדר הייתה גם שם? אופרה הדר היא אשתו של... של אברהם הדר? אברהם הדר, והיא הייתה... אמא של אופיר. נכון. היא הייתה אחת מהאלה שעסקו בהפקת המזון מלאכות. וואי, והיא ניצלה. כי היא לא הייתה באותו זמן בתוך המחבר. היא לא הייתה בפנים. וואי, לי. מי שנשאר, שושן... עדנה הייתה בהיריון, שושן המבוגרת. עדנה של ינקלה. כן. ו... בנם אב, ו... שתיים נרצחו, הם זרקו שם רימון בתוך המחברת. מי בסוף חיסל אותם? מי שחיסל אותם זה ינקלה ועוזי ושימון. שימון הקושי? שימון יפת. שימון יפת. והם פגעו בו, ולמעשה פגעו בהם. במחבלים, ובשלב מסוים כל הארבעה מתפוצצים. גם אלה שנפגעו וגם אלה שנשארו. היה להם רימונים, הם פיצצו את עצמם? עם חגורות נפץ. עם חגורות נפץ. וואו. שאתם בעצם היו עם חגורות נפץ. המטרה שלהם הייתה בעצם להתקדם קדימה, אולי אפילו לחדר אוכל, איך תדע. יכול, כן, בפירוש. אתם בעצם עצרתם אותם. הם היו בדרכם לחדר אוכל. אם אתם לא הייתם שם, הם היו מתקדמים. זה יכול להיות חרם. אתם בלמתם אותם. זה שהם ראו אתכם, זה בלמתם. זה למעשה הבלימה. אבל לא היה לנו נשק איתנו באותו זמן. מה שנכון, הייתי מאוד זריז, אז כנראה. וואו. וזהו, זאת התוצאה. עכשיו. אמרתי, ואז אתה מגיע למצב הזה ואתה מתחיל. רגע, עצור שנייה. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אוקיי, ואני נמצא ב... אפשר להמשיך? כן, כן. אוקיי, לאחר למעשה האירוע הזה, היינו עסוקים מאוד בלשקם את המחברת ולבנות אותה, לבנות את ה... מערכת בצורה כמו שבנינו אותה. בזה הייתי עסוק הרבה. היה לנו גם עזרה מקברני מדן ומסניר, ישראל אגרה למשל, שהוא בן אילון, אבל הוא מסניר, בא לעבוד איתנו בחברות. ואצל דוד שדה, עסקנו ברדיה במחברת באמיר אצל דוד שדה, וכך למעשה יש לנו את השנה. הדבר היותר, מה שהזכרתי, כתוצאה מזה שדיברו על מי שהיה בשמיר, אבל מה שהיה בשמיר, הזכרתי את הסיפור של האחים גורדון, שזה בו. שפה נסגר לי המעגל למעשה משני האחים האלה, שהכרתי אותם היטב. הכרתי אותם היטב מהסדיר, ומהחיים המשותפים שלנו, ועם אחד הייתי הרבה מאוד זמן ביחד. ולפני שנה, בדיוק לפני שנה, בתאריך רביעי לעשירי, בתאריך 9/10 תכננו להיות במפגש. ייפגש איתם. עם האחות שלהם. ההורים נפטרו בטח. עם עדה. ההורים נפטרו של גורדון. של גורדון. עדה, האחות שנשארה כדי... יש להם גם כאן מחברת מסוג עדה ובעלה להיפגש אצלהם. היא הייתה בשלב מסוים בעמותה. ההורים נפטרו, אני מתאר לי, לא? ההורים נפטרו. ההורים נפטרו, כן. נפטרו מזמן. לי מאוד היה קשה לחשוב בכלל על הדבר הזה, למרות שבכמה שלבים אפילו הגעתי ליישוב כדי, באזכרה, כדי להגיע, אבל לא פגשתי את המשפחה.
ותכננו להיפגש. אומר את זה כך, רמי בר זיו, שהיה המתק המקורי שלהם, שאחיו נהרג ונפל בעשירי, נפל בקטע יס, ולמעשה בשביל לחודש בבוקר הוחלף על ידי אריה, על ידי ממן, שהיה איתי בפלוגה, בגדוד הסיור, שהכרנו היטב, הוחלף. אז רמי בר זיו למעשה החליט שהוא יוצר מפגש, הוא דיבר, היה בקשר עם המשפחה, עם אחותם, ועמדנו להיפגש, יצרנו את זה. בתשעה באוקטובר. בשני באוקטובר היינו צריכים להיות, בשני באוקטובר היינו במפגש בלטרון, אנחנו כל שנה נפגשים, נפגשנו בלטרון, ותכננו עם צוות מאוד, עם עוד צוות כולל עם אריה שם, שהיה הסמך מ"פ של פלוגה ח' שבה הוא נהרג, תכננו להיפגש ולנסוע למפגש עם המשפחה. פרצה מלחמה ועדיין לא השלמנו את זה. תגיד לי עכשיו, תספר לי קצת על המשפחה. יש לך שולמית אשתך, יש לך את... שולמית שהיא הייתה... לא, רגע, את עדי ביתך הגדולה, תמשיך. תומר... כמה ילדים יש לעדי? לעדי יש שתי בנות ובן... שלושה ילדים. שלושה, נשואה. עדי שמואלי סגל, אבל... עדי סגל, היא נשארה סגל, נשואה. יש לה שתי בנות, הבוגרת בצבא קבע, באיזה תפקיד, והצעירה השנייה גומרת, משלימה תיכון עכשיו. יש עוד בן. ויש בן, בן כמה? לא זוכר. לא משנה, עכשיו. לא, זה היינו, זה בן עשר, יכול... לא, צעיר, הוא הצעיר. הוא הצעיר. הוא הצעיר. הוא הצעיר. עשינו לו לפני כמה זמן יום הולדת, אז... הלאה, יש עוד ילדים. וביתי השנייה, איננה נשואה, עורכת דין, בת 46, בתל אביב, תומר קורשמה, וביתי הצעירה רוני, בת 40 למעשה. שהיא פה. הביא בשמיר פה. עם נכדים. עם נכדים. שני ילדים, כמה ילדים יש להם? שניים? יש להם שני ילדים, נכדים בשמיר, עומרי ונעמי, עומרי בן חמש, בן מתקרב לשש, לחמש וחצי, ונעמי מתקרבת לשלוש. זה יופי. זה התענוג, זה השלמה. יש לנו בית, קיבוץ שמיר הוא קיבוץ מסודר. אנחנו, אתה יודע, קיבוץ מסודר. מאוד מסודר. מאוד מסודר, ופנסיות מסודרות. החיים שלנו הם פשוטים. הם פשוטים בחיים, בצורה הזו. מאפשר לנו כל דבר שאנחנו צריכים ויכולים, כל דבר הזה. יופי. הייתי פעיל מאוד. למען הדמוקרטיה, לצערי הרב, בקרב הזה אני מניח שאנחנו מפסידים, לצערי הרב. אנחנו בבעיה קשה. טוב, אז איך אנחנו רוצים לסיים? יש לך איזשהו מה, איזה נימר? שלא נפסיד, שלא נפסיד את המדינה הזאת, כי המדינה הזאת יקרה לנו. עשינו בשבילה קצת הרבה. נכון. ממש ככה. אז בנימה אופטימית זאת אנחנו נסיים, והמון המון המון תודה. באמת, יופי.